תל אביב 360, ערוץ הפודקאסטים של אוניברסיטת תל אביב. ברוכים הבאים לפודקאסט של החוג לארכיאולוגיה ותרבויות המזרח הקדום באוניברסיטת תל אביב, לפתוח דלת. מפגש אישי עם תלמידי מחקר בחוג, במטרה להכיר אותם, לשמוע על המחקר שלהם ובעיקר לנסות להבין. ביחד איתם, למה? מה מביא אותם להשקיע דווקא בתחום שהם בחרו לחקור? נמצאת איתנו הדס אביבי, שלום הדס. שלום, אודד. ברוכה הבאה. תודה. בואי נתחיל רגע ככה לשמוע מי את, מאיפה את באה. אוקיי, אז אני באה מרחובות, שזאת העיר שנולדתי בה, שהסבא-רבא שלי הגיע אליה ב-1893. וואו. אנחנו לא עוזבים, לפחות אני לא, האחים שלי כן. Mm -hmm. וקצת קצת לא לועגים לי עם הכסף ברחובות המקומי. Mm -hmm. mm -hmm. אז אני מרחובות, יש לי בן זוג אהוב, דודו. הוא לא מרחובות, הוא מקיבוץ, אבל לא הייתה לו ברירה, והוא בא איתי. Mm -hmm. יש לי שני בנים מקסימים ואהובים. שמם? אמיר, בעין, שמתחתן בשבוע הבא. וואו. כן, בהחלט. ויעל, זה עוד שם יפה, י'-עין, ויעל. ויעל. ויעל, זה גורם להרבה בעיות לבן שלי, אבל הוא התגבר. זה שני הבנים שלי, שהם כבר גדולים. כמו שרואים, mm -hmm. ואני גרה ברחובות כאמור הרבה מאוד שנים, כמעט כל חיי. אוהבת את העיר הזאת למרות מה שיכולים לחשוב עליה, אבל זה הבית שלי. לא זזה מרחובות. לא מעניין אותי. הבן זוג שלי אומר, בואי ניסע לשנה לפריז, אני אומרת לו, לא, אנחנו נשארים פה. עכשיו תגידי, שהדס הייתה בבית ספר ובתיכון, מה היא חשבה שהיא תעשה, שתהיה גדולה? וואו. היא הייתה במצוקה עם העניין הזה. היא לא ידעה מה היא תעשה, אבל היא אמרה, בוא נזרום. <laughs> החיים יגיעו, יהיה בסדר. Aha. מה שכן, הדס היא אהבה היסטוריה. למדה היסטוריה, גם בתיכון, mm -hmm. וככה הייתה לי נקודת uh, כזאת uh, הכוונה, גם כשהגעתי לאחרי האבא שלי תמיד אמר לי, תואר ראשון אתם עושים, אני מממן. לא משנה מה, אתם עושים תואר ראשון. אמרתי לו, אבא, אני לא כל כך יודעת. הוא אמר לי, מה את אוהבת? אמרתי לו, הסתם אמר לי, תלמדי היסטוריה, זה בסדר. אוקיי, okay. וכך הלכתי והגעתי לפה, לאוניברסיטת ת <laughs> הייתי מ... מיד אחרי הצבא, למדתי תואר ראשון בהיסטוריה, היה נחמד יותר או פחות, הסתכלתי על ארכיאולוגיה ככה מרחוק, לא התחברתי לזה, סליחה. וכשהייתי באוניברסיטה, בתור סטודנטית, התחלתי לעבוד בספרייה. Mm -hmm. עד אז לא, לא כל כך, זה פשוט הייתה עבודה מאוד נוחה. ולפתע, כאילו נפתחה הדלת כמו בחלומות, ואמרתי, וואו, שיטת דיוי, זה גאוני, זה גאוני הדבר אני הזה. אני מודה שזה גאוני. ואפשר להגיע להמון דברים, כאילו חוץ מלסדר את הספרים, פתאום, אוי, הנה, של דתות, וזה מצטדר פה, ונקודה נכון. פה, ויש שלוש נקודות. נכון. מאוד התלהבתי מכל הדבר הזה של ספריות, ועבדתי פה כמה, כמה זמן, ואז כשסיימתי את התואר הראשון בהיסטוריה, שיש לי תואר במה לעשות, ולא רציתי להיות מורה. Um, הגעתי לעבוד בספריות, כי גם כוח אדם אין uh, uh, כל כך הרבה. אבל בגלל שעבדתי פה והיה לי תואר ראשון, אז קיבלו אותי, עבדתי בבית ספר לסיוד ברחובות, בקפלן, mm -hmm. אחר כך הייתי כמה זמן באזור של אשקלון, באיזה קיבוץ, ועבדתי שם במכללה האקדמית, בספרייה, וכך... Uh, הדברים זרמו שהבנתי שאני אוהבת את התחום הזה. זה לא סתם mm -hmm. עכשיו בוא נסדר, אלא בוא נבין איך מנהלים מידע באמת כמו שצריך. שלא לומר שאם יש לי תואר שני, נותנים משכורת קצת יותר גבוהה, אז זה גם נקודה לטובת העניין. אנחנו נוראים מרחובות, אנחנו קטנים. לגמרי, אנחנו... לגמרי, לגמרי, איכרים כאלה, זהו. Uh, המקום היחידי שאפשר היה לעשות לימודי מידע בזמן שאני למדתי, ואולי עכשיו יש בעוד מקום, אבל זה היה בבר אילן. Mm -hmm. הלכתי ועשיתי תואר שני בלימודי מידע. Uh, סיימתי כמידענית, זה לימודים בעצם שמלמדים איך לארגן מידע. Okay. וכשסיימתי את הלימודים האלה, אז נפתחו לי דלתות ל... בעצם אפשרויות אה, מקצועיות אחרות, ובדיוק אה, התפרסם בתנובה משרה של מידענית, בתנובה במו"פ שנמצא ברחובות, סליחה, וזה היה נראה לי ממש אני, וגם הם חשבו שזה בסדר. וכך הגעתי לתנובה, ועבדתי שם 15 שנה כמידענית. ומה שעושים בתנובה, במה שאני עשיתי, יש הרבה אופציות, עבדתי עם הטכנולוגים, זאת אומרת, כל מיני נושאים טכנולוגיים, נושאים של תזונה ושל שיווק, כי עבדתי עם צוות של דיאטניות אה, בשיווק. Uh, זה היה מאוד מעניין, זה היה um, אתגר, וזה היה מלחיץ לפעמים, וזה היה כל מיני דברים. וכך חלפו להם 15 שנה שבהם בניי, שהזכרתי מקודם, הקטנים, צמחו, היה לי נוח גם. ומשהו uh, כבר הרגשתי שמשהו דוחק בי ללכת לכיוונים אחרים. וביקשו uh, ממני עזרה, בגלל שאני רחובותית ושייכת למשפחות ותיקות, ביקשו ממני עזרה בארכיון. הם, בכלל על האתר אינטרנט שלהם, לא, לא דברים שהם... והגעתי לארכיון רחוב, זה היה נראה לי קצת, מה זה הדבר הישן הזה, ומה קורה שם עם כל החומרים, ולאט לאט הדלת החדשה נפתחה, וזה נראה לי הרבה יותר מסעיר, הרבה יותר מסעיר אה, להבין דברים שהיו בעבר ולנהל את נוגע המידע הזה. נוגע בשורשים, את יודעת, בחיים. לגמרי, לגמרי. ואז אמרתי, טוב, אבל אני באמת לא יודעת, כי בארכיונאות... אם מישהו טועה לחשוב שמדובר באיזה משהו כזה, אה, הנה הדברים ההיסטוריים, נרכז אותם ביחד, לא ולא. מדובר, באמת, זאת תורה סדורה שיש לה עקרונות, שבאים בעצם לבטא את ההקשר של כל החומר, אם אחר כך נדבר על זה עוד. אבל הלכתי, עשיתי קורס של שנה וחצי, כי רציתי להבין איך, איך להשתלב בעולם הזה, mm -hmm. ובסופו של דבר הגעתי באמת לנהל את ארכיון רחובות, שזה עכשיו אני מסיימת שנה שמינית. כנראה שאני אעבור הלאה, אבל לא נדבר על זה בפודקאסט הזה. ובאמת שזה היה נהדר, נהדר. אני טיפה ארחיב על עבודה בארכיון, כי זה יתקשר תכף למה שאני כן. עושה פה. בעצם ארכיון צריך להביא לידי ביטוי את הגוף או את החברה שהוא הארכיון שלה. זאת אומרת, אם אני מדברת על רחובות, אני לא יכולה לשמור רק חומרים של עיריית רחובות, כי זה מדיר. המון המון פנים של חיים שהם לא באים לידי ביטוי בעירייה. זאת אומרת, אני צריכה לחפש גם ארכיונים, נגיד, של בתי ספר, או של אנשים שנמצאים בקריית משה, לשם העניין, או בכל שכונה אחרת, או גופים אחרים שקיימים, אה, ב... תנועות נוער, כל דבר שהוא יכול להביא. עכשיו, כשאני אומרת כל דבר, זה ברור שזה קצת יפה, לא סביר. איפה זה עם הגמול? מה, תשמרי כל עטיפת של חנות בכו... מכולת של כל אחד שגר ברחוב. אז ואת? זה בדיוק הדבר. הארכיון הוא לא מחסן. <מדין> זה צריך להיות איזושהי, איזושהי מדיניות סדורה ככל האפשר של מה שאתה מביא לידי ביטוי ואיזה גופים ואיזה אנשים. זאת אומרת, אם למשל ניקח בן אדם, בן אדם שחי ברחובות כל חייו, אבל פעילותו המקצועית הייתה בתל אביב, והוא בא, הוא יצא לפנסי, אמר לי, תראי איזה יופי, אני אומרת לו, זה באמת יפה, אבל זה לא קשור לעיר רחובות. אם הפעולות שלך היו קשורות לעיר רחובות והיית משפיע עליה, זה משהו אחד. מאחר ולא, אז אני יכולה לעזור לו לה, להגיע לארכיונים אחרים. אז זאת דוגמה לארכיון שהוא מנוהל אמ, יחסית בתקופה המודרנית, כמובן, כן, מ-1890 והלאה, אבל זה בטח לא בהשוואה לארכיאולוגיה שאנחנו mm -hmm. אמ, מדברים עליה, וגם פה אני צריכה לקבוע איזושהי מדיניות מה כן ומה לא. לא שומרים את הכל, זה ברור, אין בזה שום... אמ, אבל כן צריך לחשוב מה לוקחים. זה כאילו כרגע לגבי מה שעשיתי ואיך הגעתי עד הלום. אז אנחנו רגע עוצרים עם הארכיונאות, ועוצרים עם תנובה, ועוצרים עם רחובות, ו... מתי את פתאום מופיעה במסדרונות גילמן של החוג לארכיאולוגיה אצלנו? אז זהו. אז עכשיו אפשר להגיד תודה לקורונה. היא באמת הייתה חביבה. בזמן הקורונה הייתי בערך לבד בארכיון, מה שבכלל לא קורה במשך ככה, אני מפוצצת שם באנשים. הייתי די לבד, וגם לא היה, אי אפשר ללכת לעשות ספורט בשום מקום, אז טיילתי המון לבד. וכך הגעתי לפודקאסטים, והגעתי לקרוא ספרים. ואמר, לא יודעת למה, זה התגלגל פשוט איך שהוא נלחץ לי על ארכיאולוגיה, ארכיאולוגיה, ארכיאולוגיה. שמעתי המון דברים, ואמרתי, וואו, כאילו... אוקיי, okay, אני לא יכולה לצאת לפנסיה, אבל אני רוצה ללמוד את זה בלי קשר, בלי קשר לעולם המידע בכלל. פשוט ממש מרתק, ממש ממש מרתק, ובמיוחד ריתקו אותי דברים כמו שאתה אמרת, ושישראל פינקלשטיין אמר, ואמרתי, מקרא וארכיאולוגיה, וואו, אני אעשה משהו אחר לגמרי פעם אחת בחיים. מה יש? זה כדאי. וכך הגעתי, וישבתי עם המסכות, זה עוד היה הסמסטר הראשון שישבנו... עם המסכות, ואני צריכה לעשות שנת השלמות, כי לא למדתי את זה. הולכת סדורה, אני בן אדם מסודר. ארכיאולוגיה מים מידו קוך, המבוא של רפי, הלכתי אחד-אחד. כבר בחודש הראשון הבנתי שעם מה שבאתי לא קשור למה שמעניין אותי באמת. כלומר, מאוד מעניין אותי. אבל אני פשוט באמת, אז אני, המסכה עזרה לי, כי יכולתי להשאיר את הפה פתוח כל פעם, לא באמת. <laughs> נגיד, עידו התחיל להסביר, לא כוסים, איך חופרים, אי, כל השיטות חפירה, כל הדברים האלה. אמרתי, ויצאתי, והדיברתי עם חברה שהיא היא, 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 בעולם שלי, אמרתי לה, את לא מבינה, את לא מבינה, איך הם עובדים, איזה דיוק, איזה, הם חושבים על הכל, את לא, את לא מציירת לעצמך, זה, זה לא קשור אלינו בכלל, זה הפעים אותי נורא. בד בבד, רפי, כשהוא מתחיל ללמד, הוא מלמד על ההיסטוריה של הארכיאולוגיה של ארץ ישראל. ושם כבר ניצץ לי איזה משהו, שאולי הדברים הם לא בדיוק תמיד כמו שעידו מסביר לנו על הנייר יפה. זהו, וככה התקדמתי לי בשנת ההשלמות, נהניתי וכזה. כשהגעתי לשנה הראשונה בתואר, בתואר שני, הלכתי לייעוץ אצל דפנה לנגוט, ואמרתי לה דברים שמעניינים אותי. והיא הסתכלה עליי, כמו שאתה מסתכל עליי עכשיו עם חצי חיוך, היא אמרה לי, אני רואה את הכיוון שלך, אני חושבת שדברים שמעניינים אותך, אולי כדאי לך לדבר עם רפי, בכל מקרה, הסמינר המחלקתי שהיה בשנה שעברה, עוסק בארכיאולוגיה וקולוניאליזם. נראה לי שזה יתאים לך, אנחנו כל וכוח חייבים. זהו, שם, ממש... זה דרך במקביל, במקביל לכל הדברים שהתלהבתי מהארכיאולוגיה עצמה, כמו שראיתי אותה, והחפירות באזעקה, וכל הדברים, הדברים עצמם. פתאום נפתחה לי דלת, אמרתי לעצמי, מה, ah, את יודעת כבר כמה דברים, לא נולדת אתמול. כל הקולוניאליזם הזה, ואיך שהוא השפיע על ארכיאולוגיה, ובכלל, איך כל הדברים האלה משפיעים. זהו, פה, זה התחבר לי ביחד לדברים שכבר הבנתי שאני יותר רוצה לחקור אותם ולהתאמץ לגביהם וכולי. ואז באמת התחלתי לדבר עם, עם רפי, זה לא היה להיות ברור על ארכיונים, כי שוב, איכשהו כאילו רציתי קצת לשמור את הלימודים האלה מחוץ, מחוץ. לעניין הזה, אבל אין מה לעשות, זה גורל כנראה. אז אנחנו רגע נעצור שנייה בהתגלגלות, ואנחנו ניקח דקה או שתיים שבהם תסבירי לנו רגע במה המחקר שלך עוסק. עם רפי גרינברג? Uh, פרופ' כן. רפי גרינברג, מה בעצם המחקר שלך עושה? מה את עושה במחקר? אז קודם כל אני אציין שבשלב הזה שבו אנחנו מקליטים, אני כותבת את הצעת המחקר. כן. אז אני מציינת לפי מה ש... בגדול, הכותרת שלי או מה שאני הולכת לחקור, נוגעת לארכיונים של חפירות ארכיאולוגיות. זאת אומרת, בעצם אני רוצה לבדוק את התוצר הזה, כי הארכיון ארכ הוא תוצר של משהו, ובניגוד למה שגם אני בהתחלה נפלתי בבור, ו... התוצר הזה הוא לא אובייקטיבי, והוא הוא... מלכתחילה הוא פרי פרשנות של איך שבנו את החפירה, של מי שעשה את החפירה, של איזה חומרים הוא שמר, של כל הדברים האלה. וגם אני, אני קוראת עכשיו מאמרים כדי לכתוב את ההצעה, ואנשים באמת הולכים אחורה לכל מיני ארכיונים של חפירות ולבדוק. והם אומרים, הנה, למשל, אני לא זוכרת באיזה מקום, אבל במצרים, בשנות ה-20, עשו חפירה, ואיזה חומרים השאירו בארכיון? רק את חומרים של אירופאים. אך ורק, וכל המצרים, המקומיים, שחפרו וכתבו בעצמם, כי יש תיעוד שהם חפרו, אבל את התיעוד עצמם הם לא שמרו. לא, זה פחות. זאת אומרת, אני רוצה כאילו לפצח עוד, עוד משהו בפרשנות, שהיא באה מלכתחילה, באיך שהארכיון נבנה. כי אני חושבת שהארכיון הוא בסיס שעליו בונים המון פרשנויות, וזה מאוד חשוב. אבל אנחנו תמיד צריכים לזכור שמתחת לכל זה, בבסיס היה איזה משהו, ואת זה, מה שאני רוצה... אה, לחקור פה בעבודה שלי. ב... איפה את חושבת? בואי תסביר רגע על, על המחקר עצמו, כי את לא תתעסקי באופן כללי, גם יש לך נושא מאוד מוגדר שתעסקי בו, נכון? נכון. אני... תראה, בשלב הזה אני צריכה להשוות כמה ארכיונים, כי אי אפשר, כל ארכיון כמובן הוא עולם ומלואו שנובע מתפיסות מסוימות. אני הולכת... הארכיון אחד הוא הארכיון של חפירות כפר קדס, שזה מה שרפי חפר, והוא ארכיון מאוד מאוד שונה מהחפ... מרוב החפירות ש... שנעשו, גם מבחינת חוק הארכיונים שלא חל עליו, וגם מבחינת התפיסה שרפי הוביל, או עם עוד אנשים אחרים, איך שהם חפרו, אני לא יודעת, זה כן, בעצם חפירה של כפר שננטש ב-48, החפירה, יש, יש הרבה תפיסה ש... שמלווה, זה ארכיון אחד. עכשיו, אני רוצה להשוות את זה גם, למשל, המחשבה האלה, אני עוד לא דיברתי איתו, אבל לארכיון של, של, של לדבר עם עידו על החפירה שהוא עושה בתל חדיד, שזה נראה לי מאוד מעניין. אני צריכה להגיע בכלל לארכיונים של, של רשות העתיקות ולראות מה הם עושים, להבין את המכלול הזה של חפירות. יכול להיות שאני אגיע לעוד דברים פה, אני עוד לא יודעת, אני צריכה להבין כאילו את ההיקף, איך אני מתמודדת, אבל בעיקרון אני מעוניינת להשוות ולראות, וככה לראות איך בעצם איך הפרשנות שלנו, שלנו, הארכיאולוגים, נבנית גם מתוך ארכיון שהוא מלכתחילה נבנה באיזושהי צורה. זה מה שמעניין אותי לראות. מאוד תראי, קודם כל זו גישה מאוד מאוד שונה ואחרת וחשובה. אולי קצת מאיימת גם על ארכיאולוגים, שכל אחד ישר חושב מה הוא שומר, מה הוא לא שומר. מחייבת אותו לחשוב על נקודות המוצא שלו. נכון. כמעט לא מודעות, כי אני חושב שבמרבית הפרויקטים, הארכיון זורם עם העבודה ולא משהו שמתכננים אותו קודם. כי עוד נקודה סופר נכון, חשובה. נכון. ולכן אני חושב שאולי גם זה יגרום לאיזשהו שינוי תודעה ושינוי דפוסי עבודה. אני חושב שזה נושא שיכניס לנו כיוונים לגמרי שונים למחקר שלנו. אבל אני רגע רוצה לחזור להדסה ילדה בתיכון. כן, מה הייתה באמת? הדסה ילדה בתיכון חשבה... כיף <parse> שזה עבר, כן. <laughs> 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 חשבה פעם שהיא תתעסק באמת ב... בה... תשלב את הנושא הארכיוני עם הנושא הארכיאולוגי ו... אני לא, לא יכולה להגיד לך כמה לא. כמה אני לא, לא, לא יכולה להגיד לך, באמת, זה כל כך רחוק ממה ש... אני אומנם כאילו, לא הייתי, נגיד, זה היה ידוע מראש שאני לא אפצח את הגרעין, כאילו, זה היה ברור הדבר, זה לא היה הכיוון שלי, אבל באמת, אמ... הם... אני, אני אגיד לך ככה, אני שמחה שהצלחתי את האהבה שלי. הבסיס זה אהבה להיסטוריה. בסוף <ש> אין <ש> מה לעשות, זה הבסיס. אבל לקחת אותה לאיזה שהם פנים מעשיים, גם ארכיונאות וגם ארכיאולוגיה, בכל זאת, אתה מתמודד עם חומרים, לא משנה איך, ואתה יוצר איתם משהו. ואני באמת חושבת שבמסלול החיים שלי, להגיע לנקודה הזאת שהיא מעשית, על ההיסטוריה, וואלה, יצא מתאים באיזושהי דרך. לגמרי. כן, יצא לי מתאים. זה, המחשבה שלי זה שהדס... התיכוניסטית מאז הייתה מאוד שמחה, האמת, אולי, לראות את ה... האמת, אתה יודע, כמו שאומרים, כאילו, בכל הבדיחות, אם תראי את עצמך, כן. אז אני מוכרחה להגיד שכן, להודות שזה נכון, אני... ההתלהבות שלך, נהדר. הדס, תודה רבה רבה שהצטרפת אלינו. תודה לך, עודד, על הכל, באמת. יופי, נהדר.